אנחנו משתדלים שהתורה שאנחנו מלמדים היא תורת חיים. Je suis arrivé dans le programme de Massa Shana Shekula Torah à la Yeshivat Echal Eliyahu. כשהגעתי לישיבה, ההורים שהיו גאים בי, והם היו מאחוריי כל הזמן, אמרו לי, טוב שאתה עושה את זה. Les gens ici sont très ouverts, les Israéliens sont très sympathiques avec les Français. J'aime beaucoup la relation qu'il y a entre les rabbinim et nous les Français. C'est une sorte de petite famille qui se crée entre les rabbinim et nous. אנחנו משתדלים ללמד לתלמידים לחשוב בצורה עצמאית. שהתלמידים שלנו יהיו משוחררים מאיתנו. הן ביכולת העצמית ללמוד טקסט, אבל בעיקר הן ביכולת העצמית לקחת אחריות על החיים שלנו. J'ai été ensuite engagé dans Tsahal pour devenir combattant. Et j'ai participé à la dernière guerre qui a eu lieu cet été, Tzok Eitan. תוך 24 שעות הוקפצנו לשטח כינוס ליד קיבוץ בארי. בדיוק כשעברנו את הגדר, 200 מטר אחרי זה, מתחילים לראות באוויר אש שמתקרב אלינו. טיל RPG שירו עלינו, והוא נפל באמת 10 מטר ממנו. Nous avons accompli un certain nombre de missions, nous avons été dans le combat lui-même et nous avons également sécurisé les forces des ingénieurs de l'armée pour qu'ils puissent éliminer, faire sauter quoi, les minarotes, les tunnels. כל דבר שאתה רואה שם, כל פגז שלא פוגע בך, כל כדור שעף מעליך וזה, פה זה אלוהים, זה לא משהו אחר. Le fait d'avoir étudié un an à la Yeshivat Echal Eliyahu avant de commencer mon service militaire, ça m'a donné énormément de force. Ça m'a apporté beaucoup tout au long de mon service militaire et m'a permis de voir toutes les difficultés que l'on rencontre à l'armée d'un œil différent, d'un œil positif. אנחנו רואים איך היהודים חוזרים לארץ שלהם, איך שהעם הקטן הזה נהפך למעצמה. הכל כפי הבטחות שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו. אנחנו רואים את זה, זה זכות של הדור שלנו. Baruch Hashem, aujourd'hui à la Yeshiva étudie plus de 300 élèves dans nos différents programmes. Que ce soit pour les francophones, nos deux programmes Shana Shekula Torah et Yeshiva Prépa. Je suis dans un programme avec des francophones et à la fois aussi avec des Israéliens. L'année dernière, j'étais dans le programme Shechet. Donc j'ai étudié, pendant toute l'année, j'ai étudié la Torah. Dans le programme Shechet, ce qui est très pratique, c'est l'organisation et ça nous aide beaucoup à mieux s'intégrer. L'après-midi ou le matin, c'est du Limud Torah. Et ça permet de rester avec des Français pour pas vraiment changer totalement de culture. C'est ça qui est bien. Les choses qui sont bonnes et que je retrouve à la Yeshiva, c'est déjà une très bonne ambiance. On est des étudiants avec des Israéliens, ils ont toujours le sourire. C'est super d'étudier avec eux. Le programme pour Israéliens, Hesder et Hesder Shiluvim, dont les élèves étudient la Torah et servent dans les unités combattantes de Tsahal. Ensuite, nous avions un kollel Avrechim pour formation d'enseignants et un kollel d'Avrechim pour formation de rabbanim. אנחנו פתחנו השנה תוכנית רבים בישיבה. זה מסלול של שיעורים ה' ו' ז'. בשלוש שנים האלה הם לומדים תורה, וגם יוצאים בסוף עם תעודת תורה, שזה תואר אקדמי. Notre succursale à Rosh Haïn, Baruch Hashem, tout ça, une très grande propagation de l'étude de la Torah. פעם היה לנו רק אפשרות לברוח מארץ לארץ. היום כל היהודים יכולים לחזור לארץ שלנו. זה תהליך היסטורי שאין דומה לו בהיסטוריית אומות העולם. זאת הוכחה שיש אל שמנהיג את העולם, שתורתנו היא אמת, כי מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו לפני 4,000 שנה, מתקיים לעינינו.
פעם פגשתי איזשהו יהודי ברחוב, עצר אותי, אמר לי, אתה בוצ'קו? אמרתי לי, כן. אני אגיד לך, אני הכרתי את הסבא שלך. הסבא שלך היו אומרים עליו שהמשוואה שלו זה כמו בית חרושת. אדם נכנס גוי ויוצא יהודי. הייתה לו אהבה גדולה לתלמידים, מסירות נפש אדירה בשבילם, והוא הצליח להקים ממש עולם חדש של לימוד תורה ולימוד תורה באהבה. אנחנו מצפים שהתלמידים שלנו ימצאו את המקום שבו הם יוכלו לפעול בעולם בצורה הטובה ביותר. הלימוד תורה בישיבה הוא כן משפיע על השירות הצבאי. אני מצפה מהתלמידים שלנו שאיפה שיהיו, יוסיפו טוב, יוסיפו אור.